שלום, אני ברק חצור, בן 36 מיפו. כנער השתתפתי בתוכנית למצוינות בספורט, והיה לי חלום להיות בנבחרת ישראל בכדורסל. לפעמים הרשיתי לעצמי גם לפנטז על האולימפיאדה. בגיל 19 התגייסתי לפלחן צנחנים, ובאחת הפעילויות שלנו בג'נין, בדרך למעצר מבוקשים, הופעל לעבר הכוח שלי מטען חבלה. אני נהגתי באחד הרכבים, וכתוצאה מהפיצוץ נפצעתי באורך בינוני. לאחר הפינוי התעוררתי בבית חולים העמק באפולה, מגובס ברגליים וחבוש בידיים, ומה שעובר לי בראש, זהו, נגמרה לי הקריירה. הרסו לי את הרגליים, ואני לא אוכל לשחק יותר כדורסל. בתכלס הייתי בדיכאון. כאילו היה לי קשה לקבל את זה שאני תלוי באנשים אחרים, את זה שעשיתי הכל לפני כן, ועכשיו אני במיטה וצריך עזרה בדברים הכי אינטימיים. במהלך השיקום בתל השומר אמרו לי שאני לא אחזור לרוץ. לי היה ברור שכן. זו המטרה שהצבתי לעצמי, לחזור לשחק כדורסל. מצאתי את עצמי מגשים את המטרה, אבל בקונסטלציה קצת אחרת. 3 חודשים לאחר הפציעה, במהלך תקופת השיקום, כבר שיחקתי כדורסל בכיסאות גלגלים. הבנתי שזה המצב עכשיו, ושהכדורסל יהיה חלק מהשיקום שלי. אחרי 2 כבר עברתי מהליגה הנמוכה לליגה הראשונה, ובנוגע לאולימפיאדה גם שם המטרה הושגה. נבחרת ישראל בחתירה התגבשה באותה תקופה, והוצע לי להצטרף. גיליתי ענף חדש עם פוטנציאל ענק, והוביל אותי אל אולימפיאדה טוקיו. היום אני ממשיך להתאמן במהלך השבוע ומתחרה בחתירה הפרלימפית בארץ ובחול. אני ספורטאי באופי, וספורטאים לא מוותרים ומציבים לעצמם יעדים. אז לא משנה לאן החיים ייקחו אתכם. תהיו נועזים, ואל תוותרו על עצמכם ועל המטרות שלכם.